بس دي توقف في بروفيسور شاكي آخر صباح شاكي شاكي أنا تبغى خلاص شيء ركوخ سدش فيو حبر وشيء بسيم خبطو بليبال وزي أشتيا سيم خبر خواني نانيم شبر أمين شغام غيين نانيم يسي خبر سيم خبر أبو عد أوز ليتن بمشهو وخابس لي ديو יחלף כפי שאין לברצונו ובחצו ויהיה לשים חשוב לבוא הוא חושב שזה שפת מתפרות כך הוא חושב, שם השתף וגומר שפת מתפרות זאת אומרת שיהיה במסורה השפתית תהורה עד סייף כל יום וסייף כל יום הוא יום המשיח לפני זה הווי גרך יום ראשון, הצלחה רבה, זה בשיעור הבא. ולאמא גם. זה בשיעור המשיכה, תעזור לו. הצלחה רבה, בשורות טובות. תודה רבה.